אקטואריה זה מקצוע שונה לגמרי מראיית חשבון. אקטוארים לוקחים את הקצבה שצפויה להיות בכל אחד מהקופות במועד הפרישה, והם באים ומביאים את זה לערך נוכחי נקי. מה זה אומר? הם לוקחים את הקצבה, נגיד, אני יודע שקופה מסוימת שווה 1,000,000 שקל. אני יודע שה1,000,000 שקל האלה נותנים קצבה של 10,000 שקל מגיל 67 ואילך. אני כאקטואר לוקח את ה10,000 שקל בכל חודש וחודשו מ-67 ואילך עד תום תוחלת חיים, מביא את זה להיום. קצבאות האלה נותנות לי ערך כלכלי לקופה, שהוא שונה לגמרי מהערך כלכלי שרשום בדוח של הקופה. הוא לא חייב להיות אותו דבר. לדוגמה, בקרנות פנסיה ותיקות, הערך הכלכלי הוא אינו קשור לקצבה בהכרח שתתקבל. אז יכול להיות מאוד שיבוא רואה חשבון, יגיד רשום בקופה הזאת 1,000,000 שקל, אני מוריד על זה מס משיכה שלא כדין 35%, זה הערך שלה. יבוא אקטואר, יגיד לא, פה אני מקבל קצבה מגיל 67 X, אני מביא את כל הקצבאות להיום, מוריד מזה מס שיהיה בפרישה, וזה ייתן לי ערך אחר לגמרי. ולכן התוצאות של רואה חשבון מול אקטואר הן יכולות להיות שונות מאוד.